בוקר טוב, יום שני, צום גדליה, דף ל"ו עמוד א', הגמרא דנה על הלימוד של בנים אתם להשם אלוקיכם, וכורחה, ומה עושים עם היתורים השונים. והגמרא שואלת, מה אביי ומה רבא עושים עם המילה בנים? אומרת הגמרא, דכדתניא, בנים אתם להשם אלוקיכם. בזמן שאתם נוהגים מנהג בנים, אתם קרואים בנים. אין אתם נוהגים מנהג בנים, אין אתם קרואים בנים. דברי רבי יהודה. רבי מאיר אומר, בין כך ובין כך אתם קרואים בנים, שנאמר בנים שכלים המה. ואומר, בנים לא אמון בם. ואומר, זרע מרעים בנים משחיתים. בקיצור, והיה במקום אשר יאמר להם, לא אמין אתם יאמר להם בניי. בקיצור, רבי מאיר מוכיח מכמה וכמה מקומות עם ישראל נקראים בנים, למרות שהם לא מתנהגים כבנים. מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר הזאת, לכאורה הכלל הוא שההלכה היא כרבי יהודה. ואם כן, לכאורה היינו צריכים לומר, שבנים ברגע שהם לא מתנהגים כמו שצריך, יהודים שלא שומרים תורה ומצוות, אז ממילא, הם לא נקראים בנים, עם כל ההשלכות של זה, אולי הם לא נקראים יהודים, וכן הלאה. האמת היא שבאמת, היו בתקופת הגאונים, ויש על זה דיונים שלמים אצל רבותינו הגאונים, גם אצל רבותינו הראשונים, מה המעמד ההלכתי של אדם שהמיר את דתו. האם אדם שכבר המיר את דתו, האם הוא נחשב כגוי? יש לזה נפקמינות לדיני ירושה, לדיני קידושין, לדיני גירושין, לדיני ייבום, לכל מיני סוגיות, האם האדם הזה ייחשב כיהודי או כגוי. הרשב"א והמהר"ל אומרים שלמרות שבדרך כלל ההלכה נפסקת כרבי יהודה, כאן ההלכה נפסקת כרבי מאיר. לעומת זאת, בתקופת הגאונים, לפחות לגבי מומרים, ההתייחסות הייתה אחרת. כנראה זה אומר שעברו כל מיני תהפוכות ביחס אל אותם אנשים. כל פנים, הריבוי של הפסוקים שרבי מאיר מביא כדי להוכיח את התזה שלו, עוררה כמה וכמה פרשנויות, בפסוקים השונים שהוא מביא. המהרש"א אומר שיש כאן שלושה סוגים של חוטאים. יש חוטאים שאין בהם דעת, בנים שכלים המה. כלומר, נו מה לעשות, הם שויטי. יש חוטאים שיש בהם דעת, אך לא למדו ממלמד את הדרך הישרה. אז ממילא אנחנו באים אליו, היה מקום לומר שאליו כן עבור בטענה, כי הוא יכול היה ללמוד. ויש חוטאים שלמדו ממי שצריך ללמוד, ובכל אופן חוטאים להרשיע, ממש כמעט להכיסניקים. ובכל אופן הדבר הזה לא משנה, וגם הם נקראים בנים. זה ככה אומר המהרש"א. זרע מרעים בנים משחיתים, זה כנגד הבן המרשיע. והמקנה הציע אפשרות נוספת. הרי יש לנו כלל שאדם שעובר עבירה ושנה בה, נעשה לו כהתר. אז בפעם הראשונה שהוא חטא, הוא נקרא שחל, הוא פשוט היה לו טייבה. אחר כך, זה כבר נהיה לו כהתר. הוא גם לא כל כך כנראה מאמין בשכר ועונש, אז על זה אומרים בנים לא אמון בה. אחר כך, כשנשתרשה בו העבירה, הוא כבר כל כך שקוע בזה, הוא בכלל לא מבין שיש בעיה. ממילא, גם אפילו במקרה הזה, הוא נקרא בן. אגב, באמת, למה ההלכה כאן כרבי מאיר ולא כרבי יהודה? אני רק רוצה לחזור לנקודה הקודמת. אז באמת, בן יהוידע אומר, שזה דבר מאוד מעניין, שהסיבה שההלכה כאן היא כרבי מאיר ולא כרבי יהודה, כי רבי מאיר מצליח להוכיח את דבריו מהפסוקים. האמת היא, עד כדי כך הוא מצליח להוכיח את דבריו מהפסוקים, שהרי בעצם כל הנבואות הן מוכיחות שרבי מאיר צודק.
הרי הנביאים מייסרים ומוכיחים את עם ישראל, אבל עדיין כל הזמן מעודדים אותם בה בעת. אז ממילא ברור שהתייחסו אליהם כאל בנים, למרות כל התוכחות הקשות. ממילא ברור שהתנ״ך כולו זועק חרף המעשים הנוראים של העם, בכל אופן הם נקראים בנים. שלום שלום ובוקר טוב.